אהלן, היום אנחנו מציגים לכם את הדיפ קלין של חברת סאג שמיועד לניקוי הפוגות שיש לנו בבית וכולנו כל פעם מתחרפנים שהן שחורות, מתלכלכות מכל השאריות של השומנים בבית, של השאריות מזון, כל מה שמסביב. שופכים ישירות על הפוגה, אפשר גם לשים את זה בתוך דלי עם מים. אם אתה תה, עדיף שיהיה צפוף, מנקים, משפשפים ממש בקלילות. אתם יכולים לראות איך זה יורד פה ומשנה את הגוון משחור ללבן. בסיום הפעולה, חשוב לשטוף מרבה מים נקיים. תקרב עם המצלמה שנייה. זו התוצאה החדשה. חשוב לי להגיד שפה זה מלוכלך במיוחד. עכשיו. סלאם.